מלאכת הצילום והכל בידי צוות שידורי החוץ, המיקרופון בידיו של עבדכם הנאמן ממרומי היציע. השרון מקדם את פני השבים לשידורם בסבר פנים יפות ובמזג אוויר נהדר. ובאצטדיון של כפר סבא אנחנו מוצאים עם שובנו כמותח עמדת צילום חדשה. צריך כושר טוב מאוד כדי לטפס ולהגיע למעלה, אבל מי שהגעת מצאת שהיה כדאי. ראו איזה נוף, איזו פסטורליה. זה לעניין איכות הסביבה, אנחנו מנמיכים אל קר הדשא כדי להתוודע מחדש להרכבים ופרצופים. את החלל שהותירה פציעתו של שלום תקווה רצה זלצר מאוד למלא היום ביגאל מנחם, אבל מסתבר שגם הוא פצוע עדיין ולא יכול לשחק. וכך ההתקפה של נתניה עדיין פגומה. גם בקישור אין שם נחמה, בן אילם פצוע, עציוני בחמישה צהובים. מגינים נשארים בדרך כלל רחוקים מן הכותרות, אבל הקלוזאפ של השבוע שייך כמובן למבקיע של השבת שעברה, שמעון מנחם, שער בכורה יקר מול הפועל תל אביב. הפועל כפר סבא סובלת כידוע ממכת הרחקות. החלוצים רביבו ומימוני עדיין מרצים עונש, אבל מצב ההגנה משתפר השבת עם שובו של הבלם רז רבינוביץ' שנהדר מאותה סיבה. המבקיע המצטיין של הליגה בעונה שעברה אלי יאני כשיר למשחק, וכמוהו גם הקשר מייקל יפה המגלה העונה יכולת מצוינת. מייקל יפה, מספר 7. השופט במשחק הוא חיים ליטקוביץ' עם הכוונים שחר וימפולר. הפועל כפר סבא בירוק, תתקוף ימינה. ניסיון התקפה ראשון נעצר אצל מנחם, הכדור של איינשטיין. וזו עבירה לזכות נתניה. הכדור של רונן גבאי. אברוני לוי. כדור טוב אל חלפון. הרבה שחקנים של נתניה בהתקפה, הכדור פנימה, אין נבדל, זו הזדמנות לשער, זה יהיה שער, מכנס, מחמיץ. לא, זה לא יכול להיות. הזדמנות כזו לא מוצאים בכל יום עודד מכנס. בהזדמנות כזו לא היה מחמיץ עודד מכנס מעולם, אבל היום מול שער כמעט חשוף הוא מגיע לכדור רוחב כל כך טוב ופשוט לא מצליח להחדיר את הכדור. איזו הזדמנות למכבי נתניה. כדור של מייקל יפה עכשיו, קיבל עזרה מפולבר. הכדור הזה מוכפץ יפה מאוד בשביל יאני, זה מצב יפה, ושער! אחת אפס להפועל כפר סבא, והכובש הוא מאיר נזהר. הגנת מכבי נתניה נכנעה עכשיו לפריצה מצוינת של אלי יאני בצד ימין. כדור הרוחב שלו מוצא את נזהר מול השער, ומאיר נזהר לא נכשל וחובש שער שני העונה בביתה מצוינת. הפועל כפר סבא 1, מכבי נתניה 0. מנחם משתחרר בצד ימין. חלפון פותח לעמדת הקיצוני הימני עכשיו. הכדור אל רוני לוי, האיש שבנה את המצב המסוכן ביותר לזכות מכבי נתניה. עכשיו הזדמנות ליפה. זוסי. כדור טוב מאוד, אין נבדל, יזהר יכול לבעוט, ושער! מאיר נזהר, שער שני. 2-0 כפר סבא, והירוק הוא הצבע השולט כאן. 32 דקות בפתיחת המשחק. איזו התקפה של הפועל כפר סבא, פורצת לגמרי את הגנת נתניה. הרבה קרדיט עכשיו לשחקן הצעיר נמרוד זוסים, רץ טוב מאוד בצד שמאל, כדור רוחב מדויק, נזהר מגיע והוא לא נכשל. 2-0. זהו גבאי. טוב חסן. חלפון מסתבך מאוד. הנה עכשיו הזדמנות לכפר סבא. זהו יאני עם הכדור, לחפש דרך פנימה, ושער! אלי יאני. לא יאומן. 3-0, 3 דקות לאחר השער השני. אלי יאני, שער מספר 7, ובלדב, מה יכול לעשות בלדב? אין לו הגנה. אלי יאני, היו שניים שיכלו לקבל מסירה, אבל יאני החליט שהוא עושה את זה לבד.
סידר לעצמו מצב, הניף את רגל שמאל, ובום, הכדור בפנים. הפועל כפר סבא 3, מכבי נתניה 0. הנה שלום תקווה ובן אילם, השניים שחסרים יותר מכל במכבי נתניה היום. שמיר יוצא לכדור כדי להדוף אותו. אין קרן. זהו שמעון מנחם, מרבה לתקוף היום וגם טועה עכשיו. הנה זו הזדמנות לעוד שער, וזה יהיה שער. 4-0. מייקל יפה מתכבד עכשיו בחימוש לאחר שני בישולים. והמשחק הזה הופך להיות תבוסה קשה, אולי הקשה ביותר שספגה נתניה מימיה. שוב מתחילה הרעה באגף הימני של הגנת מכבי נתניה. טעות של שמעון מנחם נותנת לכפר סבא יתרון מספרי בהתקפה הזו, ומייקל יפה מגיע לעמדה שממנה אסור ואי אפשר להחמיץ. 4-0 הפועל כפר סבא. איזה קונצרט. רונן גבאי, יאני בא לעזור להגנה שלו, פולבר שמחלץ, מייקל יפה, ועבירה עליו מצילו של דני גואטה. חבל על פגיעה כזו. מייקל יפה ללא ספק האיש הבולט של המחצית הזו, והשופט מסיים את המחצית. 4-0 להפועל כפר סבא במחצית סוערת. שני שערים של נזהר, שער אחד של יאני ושער של האיש שמנצח על התזמורת של הפועל כפר סבא, מספר 7 שמתאושש עכשיו, מייקל יפה. איזו מחצית בלתי נשכחת. הפועל כפר סבא 4, מכבי נתניה 0. ומה מצפה לנו במחצית השנייה? עברנו למחצית השנייה. מכבי נתניה תתקוף עכשיו ימינה, או לפחות תנסה לתקוף. בשער בלדב עם 4 חורים ברשת. הכדור של גבאי, יפה מאוד לקורן עכשיו. כיסוי טוב מאוד של הפועל כפר סבא, קשה מאוד לעבור. בר עכשיו קדימה, השופט רואה נבדל אבל נותן להמשיך. עכשיו אין נבדל, אל הכדור מגיע גבאי. זאת צריכה להיות הזדמנות שאסור להחמיץ ממנה, והוא מחמיץ ממנה. ואולי עכשיו רוני לוי סתבך והלך הכדור, הלכה ההזדמנות ואין שער למכבי נתניה. גם כאשר הגנת הפועל כפר סבא נותנת למכבי נתניה